שלום, אני בית. מה המקום הזה? מערה. מערה. זאת מערה. מה זאת? מנורה. מנורה. ויהי האיש במערה. וילך. ויצא מהמערה. ויעמוד על אבן. וירא את הים. הנער. יושב פתח המערה. האיש. עומד פתח המערה. האנשים. יושבים פתח המערה. ואברהם ושרה זקנים. באים בימים. והמלך דוד זקן. בא בימים. הלך. הולך. אמר. אומר. הוא אומר. הם. אומרים. הם אומרים. דבר יהוה ליחזקאל הנביא. ויאמר אלי, הראית בן אדם, אשר זקני בית ישראל עושים בחושך? כי אומרים, אין יהוה רואה אותנו. זקני בית ישראל עושים הרע בעיני יהוה בחושך. מה הם אומרים? כה הזקנים אומרים, אין יהוה רואה אותנו. אין יהוה רואה אותנו. האמת אשר הם אומרים עם שקר. הרואה יהוה אותם? שקר הוא. שקר הדבר אשר הם אומרים, כי יהוה רואה את כל אשר הם עושים. יהוה רואה אותם. אמר זכריה הנביא, וישוב המלאך, ויאמר אלי, מה אתה רואה? ואומר, ראיתי.
והנה מנורת זהב. יום אחד. יומיים. יומיים. שלושה ימים. או שלושת ימים. שבעת ימים. זה שבוע. מה זה? חודש. יום. ימים. שבוע. שבועות. או שבועים. חודש. חודשים. חודשים. מה זאת? שנה. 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 שנים. שנים. הוא בן שנה. והוא בן 10 שנים. הוא בן חודש. הוא בן 3 חודשים. היא בת שנה. היא בת שנה. היא בת 7 שנים. מאה. מאתיים. שלוש מאות. האיש הזה זקן. בא בימים. הוא בן מאת שנה. הוא בן מאת שנה. אנשים, אנשי, מים, מה, ימים. ימי. ימי נוח. הימים אשר לנוח. ימי נוח. שלום!